תלמיד בישיבה שלא מתחבר לשבתות בישיבה, לא מתחבר לאווירה בשבת ולשיעורים, הוא מעדיף לחזור הביתה בשבתות, האם הוא צריך להישאר בישיבה למרות שהוא לא רוצה? הנושא הזה מתחלק לשני חלקים. מצד אחד, צריך שקידת התורה. בלי שקידת התורה, אי אפשר להגיע לשום דבר. אפילו ילדים קטנים, הרמב"ם הביא, שלא מבטלים אותם בתלמוד תורה, אפילו לבניין בית המקדש. אפילו לבניין בית המקדש. בלי שקידת התורה לא מגיעים לשום דבר. פעם בישיבות התיכוניות בהתחלה היו הולכים הביתה פעם כל שלוש שבועות. ישיבה תיכונית. עכשיו ירד פינוק לעולם. אדם היה לומד בישיבה שש שנים רצוף. חלשים, שלוש. חזקים, 12. רבי עקיבא, 24. לכן, אם השואל, אפשר לבקש שלא יצעקו כל כך. לכן, מישהו מבני עקיבא צריך 24 שנים רצוף. אחרת, אי אפשר. מה זה הקושיה של החפץ חיים בשמירת הלשון? שכתוב במשנה ברכות, שרבי שמעון בר חי וחבריו פטורים מתפילה. כי הם לומדים תורה, אז הם פטורים מתפילה. בירושלמי כתוב אפילו מקריאת שמע, אבל במשנה כתוב פטורים מתפילה. כתוב, אבל אנחנו, ממילא אנחנו לא לומדים מי יודע מה, אז אנחנו כן מתפללים. זה משנה, גמרא, קושיה. אז מה אם אנחנו לא לומדים כמו שצריך? אם לימוד תורה יותר חשוב מתפילה, אז זה יותר חשוב. אז מה זה משנה אם אתה לומד, שוקד, לא שוקד? הוא אומר, זה לא אותו לימוד תורה. יש לימוד תורה לפרקים. זה לימוד. אבל זה לא לימוד בדרגה שזה במקום תפילה. יש לימוד תורה בשקידה שהוא בדרגה דוחה לימוד תורה. חכם דיברו על מי שתורתו נעשית קרעים קרעים וכו' וכו'. לכן צריך מסירות נפש לשקוד כמה שאפשר על התורה. אז כמובן מי שנשוי לא צריך להפקיר את אשתו ואת הילדים, אבל גם כמה שאפשר לשקוד. מצד שני, אדם לא צריך להלחיץ את עצמו יותר מדי, אחרת הוא יישבר, ואז הכל ייפול. כמבואר בספר, חשבון הנפש הרבי מנדל מסטנוב, שהנפש הבהמית שבאדם, הרי בזה מדובר כאן, בנפש הבהמית, צריך לאלף, דוגמת לאילוף פילים. איך הרב הזה ברוסיה יודע אילוף פילים ולא משנה. אם אתה לא מאלף את הפיל, בהזדמנות הראשונה יחס עליך, ידרוך עליך וזה הסוף. אבל אם אתה מאלף אותו יותר מדי ובאכזריות, הוא גם ידרוך עליך.
צריך להלב בדינות, בדרגה. כך הוא לגבי הנפש הבהמית. אז אם אדם קשה לו בישיבה, לאט לאט, קצת יותר, חצי, רבע, וכן הלאה, בדרגה. למה אדם פלוני נעים לו בשבת בישיבה, ואדם אלמוני לא? איננו יודעים. זה סודות של נשמות. אבל מי שזה לא נעים לו, אדרבה, זה ניסיון, זה מלחמה, צריך להתגבר, אבל לא לשבור את עצמו. אנחנו מעדיפים שילמד בישיבה 30 שנה ויהיה כל השבתות הביתה, מאשר ילמד שנה ולא יהיה שבתות הביתה, בסוף הוא יישבר. איפה בדיוק הגבול? אין לנו מדידומטר. זה חוכמת האדם לדעת, איפה? כמו הסוגיה הידועה, חופש וכפייה. כמה חופש? שהכל יהיה חופש זה הפקרות גמורה. שהכל כפייה זה מתפוצצים. זה עובר בין חופש וכפייה. איפה בדיוק? אומר הרב ז"ל באורות הקודש כרך ג' בפרק חופש וכפייה. זה חוכמת המחנך. המחנך אחרים, הוא המחנך את עצמו. לדעת בדיוק איפה עובר הגבול, לא לרסק את עצמו לרסיסים. זה נכון לגבי כל השקידה. אחד יכול לשקוט 8 שעות, אחד 10, 12, 7, כל אחד כפי יכולתו. ולשאוף, להוסיף ולהוסיף. כן? אז זה רק בגלל שקידת התורה? רק בגלל? שקידת התורה? בשביל לשקוד על התורה גם משלים בישיבה בשבת? כן, אלא בשביל מה. ואם הוא יכול, אם הוא גר קרוב, והוא לומד תורה גם בבית, אז הוא יכול לישיבה. אתה אומר על מי שלומד תורה גם בבית. יכול להיות, תיאורטית. אבל באופן פשוט, ההפסקות מוציאות את האדם. ישיבה זה לא רק מקום שלומדים. זה מקום שמתפללים, רב עמי ורב אסיף, על פי שהיו להם 13 בתי כנסת בעירם, הם התפללו ביחידות מול הסטנדר שלהם, בגלל הישיבה. מובא בשולחן ערוך וברמה. טוב, אנחנו לא בדרגה כזאת, אל תתפלל ביחידות לישיבה, תלך למניין. אז זה מקום תפילה. זה גם בית מדרש, גם בית כנסת. זה גם מקום, זה בית. איך קוראים לתלמידי הישיבות בגמרא? לישיבה ברבנן, זה הבית. בית, אוכלים, שותים, ולומדים, מתפללים, טובלים באווירה הקדושה של הבית. כן? נכון. אתה אומר, אדם צריך להתאמץ, להתאים את עצמו לישיבה. כן, אתה צודק, זה הדבר הראשון שאמרנו. צריך מסירות נפש, ולהתרגל, ולא להיות מפונק, ולא לכל הזמן לחפש להתחבר, לחפש חוויות, לחפש נעימות. ככה אי אפשר לבנות את החיים. לא את הלימוד. לא את הצבא, לא את המשפחה, אם אדם הוא כזה מפונק, אלא לא, פעמים צריך מסירות, לא בדיוק מסתדר לו, ענווה, זה הדבר הראשון שאמרנו. אחר כך אמרנו, אבל לא לשבור את עצמו לרסיסים. טוב. כשמתפללים בכותל ושומעים קדושה ממניין אחר, האם צריך לענות? לא. אגב, אם האדם יענה, כל התפילה הוא יענה, נונסטופ, אמן, אמן. זה לא המניין שלו. הוא יכול, אבל הוא לא חייב. אדם חייב לענות אמן,
במניין שלו וכולו. מניין אחר, הוא לא חייב. זה גם מסיח את דעתו, מהתפילה או מהלימוד וכן הלאה. לא חייבים. צריך לעמוד אבל? צריך ל... לא, לא צריך לעמוד, שום דבר. אפילו הוא התפלל מניין ראשון, עכשיו יש מניין שני, הוא יכול ללמוד, הוא לא חייב לעמוד. טוב, אם הוא רוצה, קדיש, בסדר, קדושה. עלינו לשבח, כתוב לעמוד, כי כולם אומרים עלינו לשבח. אני לא עליי לשבח. אז יחשדו בו שהוא מין. אבל גם, זה, הוא נמצא פה, זה לא המניין שלו. הוא לא חייב. האם לבקש הנחה במחיר או בתשלום נחשב כמו צדקה? לא. זה לא צדקה. צדקה זה אדם מבקש אדם א' מאדם ב' לתת לו, כי אדם א' חסר לו החיוני. אבל הנחה, זה דבר מקובל בעסקים. ומי שנותן הנחה, לא נדאוג, לא נדאוג. הוא לא מפסיד כסף. אלא יש לו חשבון לתת הנחה. הוא מעדיף 10 אנשים עם הנחה, מאשר 2 בלי הנחה. לכן, נמוג לתת הנחות. הוא רוצה שנבוא. קניתי שם אצל ערבי בטריות. אני לא אלך בשביל לקנות בטריות לקצה של העיר ולחזור. אמרתי, כמה זה עולה? 4 בטריות, 4 שקלים. לקחתי 3. אמר לי, 10. הוא לא נותן לי צדקה. אל תדאג, הוא מרוויח. אבל הוא חושב שאם יהיה לו יחס טוב, אני אבוא עוד. גם אם אין לו יחס טוב, אני אבוא עוד, אני לא אלך לקצה של העיר לקנות בטריה. ב-12 שקלים, 10 שקלים. אז זה משתלם להם. רמב״ם, פירוש המשניות, אבות, לא לעשות התורה קרדום לחפור בו. אסור להרוויח כסף מלימוד תורה. אסור לרב לקבל כסף, למורה לקבל כסף, לאברך לקבל כסף, אסור, אסור. שיטת הרמב״ם מאוד מאוד מחמירה בנידון. אבל לקבל הנחה, הוא אומר שם, מותר. כי הנחה זה דבר מקובל. נותנים הנחה לחשובים, למשפחה, לחבר'ה מהסניף, אומר הרמב״ם. אז אפשר גם לתלמיד חכם. זה לא צדקה. זה לא הנאה מהתורה. זה דבר רגיל, שאדם, שליבי חפץ בו, זה לא הנחה. לכן אין בעיה לקבל הנחה, גם אין בעיה לבקש הנחה. כן. ממה הכי הרב? ממה הכי הרב? אתה מקשה קושי על הרמב״ם. הוא יעבוד. הוא יעבוד, הוא יהיה פסוק, פחות עסוק בשיעורים ויעבוד. או שיעבוד עבודה שלא מפריע. היו הרבה תלמידים גדולים, היה חייט. הוא מחייט, ובאותה זו הוא נותן שיעורים. זה דווקא טוב, ככה לא נרדמים בשיעור. יש גם שכר בטלה. הרמב״ם במשנה תורה לא מזכיר שכר בטלה. אבל ב... יגרות הרמב״ם, כנראה שהוא כן מזכיר. אבל כבר כל הפוסקים חולקים על הרמב״ם. הכסף משנה חולק. הבית יוסף דוחה כל ההוכחות של הרמב״ם. הרמב״ם בפירוש המשנות, רשימה ארוכה של הוכחות, דוחה כל ההוכחות. כסף משנה אומר.
אם אין גדיים, אין תיישים. מה, מה אתה רוצה? אם אין פרנסה, לא ילמדו, ילמדו. זה סוף התורה. בית. עת לעשות לשם, הפירו תורתך. ג' זה, אדם אומר, אני אלמד תורה כדי להרוויח כסף. זה בזוי. חיבה, אור הדעת, וגרם, גרל על עצמו, וסוף דורש גינו. אבל אם אדם אומר, אני לומד תורה מעבודת השם, אבל אני צריך כסף. זה לא כוונת הרמב״ם. הרמב״ם אומר שמי שלומד תורה, על מנת, פה זה לא על מנת, זה הפוך. אבל זה מסתדר עם הרמב״ם במשנה תורה. זה לא מסתדר עם הרמב״ם בפירוש המשנה. על כל פנים, בדבר הזה אין הלכה כרמב״ם, אבל היו הרבה קהילות שהרב היה עובד. בקהילות בספרדיות, הרבה פעמים הרב היה עובד. כמו שאמרתי, מקצוע שלא חיית, מקצוע כזה שלא מסיח את הדעת מהתורה. בקיצור, אפשר לאברכים לקבל מלגה, אפשר לרווקים לאכול ארוחת צהריים. אמנם יש רווקים שמשלמים לישיבה. זה לא מכסה, לא יודע, רבע או זה עוצר. אתה אומר שאם רב לא מקבל כסף, הוא יוצא מזולזל. אדרבה. הוא יוצא מכובד. כמו שהרב פיינשטיין, הרב שטיינמן, הייתה לו דירה קטנה, ישנה, קירות, מתקלפים, יושב על ארגזי תפוזים ממלחמת השחרור, בלי גב. פעם מישהו אמר לו, אבא הרב צריך לשפץ את הבית וזה, הבית הזה זה חילול השם. הוא אמר, לא, אם אני אשפץ את הבית, זה יהיה חילול השם. הרב גר בבית יפה, והתלמידים גרים בזה. אותו דבר, הרמב״ם אומר, מי שמקבל כסף, חילל את השם. זה כאילו איזה מקצוע להרוויח. אבל אם הוא מקבל חצי גרוש, זה לא סוף העולם. יש רבנים, מסרבים לתת שיעורים, לא מקבלים כסף. והרבה כסף. היום מקום אחד, רב אחד אמר, אני לא רוצה כסף. הרבנים הרים כעסו עליו. אתה מוציא עלינו שם רע, אתה חייב לקבל כסף. שאל אותי, ודאי אל תקבל כסף. היה, פעם הייתי בחוץ לארץ, רב אחד לקח אותי באוטו שלו. הוא אומר, הנה פה, בשכונה הזאת של יהודים, אני לא נכנס. למה? לא מרוויח מזה כלום, אין להם כסף. הוא אומר, אני הולך לניחום אבלים, משלמים לי כסף. רבנים עושים חתונות, כסף. הרב קוק עשה חתונה לאיש עשיר, אמר לו, האיש העשיר, תודה הרב, שם לו איזה מטבע יקר. הרב קוק רעד, הפיל את המטבע ויצא. לכן יש בזה גם צד של חילול השם. רב אחד, היו תביעות של לשכת המס, שהוא לא משלם מיסים, כי הולכים לרב, מיסים לו כסף. בית סוהר, שנה. אמרה לי אשתי, מה זה? מה, אין לו כסף? הראיתי לה באתר פורבס, הרבנים עשירים. יש לו 75
מיליון שקל. היא אמרה לי, אז הוא עשיר. רגע, זה יש לו 300 מיליון, הרב הזה. מיליארד. הרב הזה יש לו מיליארד 300 מיליון שקל. היא אמרה לי, אז הוא אני? יש לו רק 75 מיליון. אז זה לא חילול השם, הדבר הזה. לא בגלל שהוא לא משנה מיסים, אלא... מה, ויש אנשים עניים במדינה. טוב, הקיסר, אנא להיות עני. טוב. אבל אם תהיה עשיר, אל תשכח את החבר'ה, בסדר. מה? נשלם לו על הנסיעה. מה זה על הטרחה? על הנסיעה אפשר. מה זה על הטרחה? אתם חושבים שמשה רבינו היה מתן תורה, אמר חבר'ה, אני שמח לארגן לכם מתן תורה, זה יעלה לכל אחד מכם, לא הרבה, הנחה, 50 שקל. בסדר? כפול 3 מיליון, 150 מיליון. זה לא הרבה. לא. חינם. חז"ל אומרים, מה אני בחינם, אף אתם בחינם. אי אפשר להרוויח כסף מדברים רוחניים. אלא אמרנו, עת לעשות לשם, אין לו ברירה, מה הוא יעשה, הוא לוקח את המינימום, אבל לא יותר. פעם נתתי שיעורים. שיעורים לנשים. ארגנו פעם בשבוע. נתתי שיעור שנה, שנתיים. נודע לי שגובים כסף מאנשים, הרבה. אמרתי, אני מפסיק ללמד שם. מה זה? אם יש אישה היא עשירה, היא נותנת בשמחה רבה. אבל נשים עניות לא יכולות ללכת לשם, כי צריך לשלם. מה זה פה? אמרתי, אני לא נותן יותר שיעורים שם. הקיצור, זה לא נושא חלק, הדבר הזה. הרב ציודה אמר לו המזכיר, המעיל של הרב מרופט פה בשרבול, צריך מעיל חדש. אמר, קודם תדאג לאברכים. היה הולך עם מעיל מרופט. אז מה? זה מפריע להבין את הסוגיה? לא. עכשיו מעיל מרופץ זה עולה 2 שקלים ויד שנייה, זה מעיל לא מרופץ. מוכרים אפילו דברים חדשים לגמרי, בחצי גרוש, לא יודע איך זה. אדם קנה, לא מוצא חן, עם התווית הכל. טוב, עד כאן פרשת הכסף, שאמר לשקול. מה זה שובבים מהמקור? שמות וערה בו בשלח יתרו משפטים. יש גם שיטה שובבים תת, תרומה תצווה. מה המקור? זה לא מוזכר. במשנה בגמרא, בראשונים, באחרונים, בפוסקים, בשולחן ערוך, זה מוזכר בבאר היטב. מקור אצל חכמי הרזים. מה זה? איזו דברים שייך לבחור ישיבה לעשות, צומות, תעניות וכו'. כיוון שזה דבר שאין לו מקור קדום, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. ירצה, יצום. לא ירצה, לא יצום. אבל מי שרוצה לצום, רק בתנאי שזה לא מחליש עבודת השם שלו. שאם הוא מורה, הוא נשאר מרוכז. ואם הוא לומד, הוא יכול ללמוד. פה כשיש צום, החל מאחרי הצהריים, התלמידים מסתובבים על סף רוחות רפאים, על סף עילפון. אתה דוחף אותו, הוא נופל. פעם אנשים היו גיבורים,
צמים, צמים, צמים. עד רב, שאול, מלחמה, נצום, תיקוני צומות של הארי. על העבירה הזאת, 80 צום. ועשיתי פעמיים, 180 צום. שלוש פעמים, 140 צום. יותר משלוש פעמים, הנחה. רק שלוש סדרות של 80. רב אליעזר השחיד ושיניו מתענית. אבל אנחנו לא במדרגה כזאת. רבו של הרב חרל"פ, הרב צבי יהושע מיכל שפירא, היה סגפן, לא היה אוכל, לא היה ישן, היה ישן בעמידה, נשען אל הקיר, ובצומות, ועוד נורא. הרב חרל"פ תלמידו, הלך בדרכו, אמר הרב קוק, לא, יש איגרת של הרב קוק לרב חרל"פ, לא לעשות את זה. הוא גיבור גופנית, גיבור גיבורתיים. כבודו לא. לא להיכנס לצומות. אמרו בירושלים שהרב קוק הציל את חייו. לא במובן הרוחני, במובן הגשמי. אז אדם לא יכול... מה שחייבים, חייבים. מה שלא חייבים, לא. אז מה יעשה? תשובה. אבל תמיד צריך לעשות תשובה. עוד יותר יעשה תשובה. יעשה תשובה, יעשה חשבון נפש. הגר"א אומר, הצום זה כדי לעשות תשובה. אבל אם אדם יש לו בטן מלאה, זה מפריע לעשות תשובה. לכן הוא צם, שאוכל לעשות תשובה. אבל מה אנשים עושים? צמים ומאכלים את היום בדיחות ושטויות. אז תפסו את התפל. הפסיד את העיקר. כן, אני רצה לשאול. אותו דבר תיקון חצות. אם יש קהילה שכולם קמים לתיקון חצות, אין שאלה. תעשה כמו כולם. היו קהילות בצפון אפריקה, כולם קמו. גברים, נשים, ילדים וזה. איך החזיקו מעמד? אני לא יודע. החזיקו. אולי הלכו לישון מוקדם, לא יודע. אחר כך הלכו לישון. זה לא חובה. תיקון חצות. כשעושה תיקון חצות, או, מעלה גדולה, אבל החשבון מה זה בא? אגב, תיקון חצות אפשר עד עלות השחר. עלות השחר היום זה לא כל כך מאוחר. יש שני עלות השחר, שלוש, 120, 90, 72. רוב הפוסקים 72 לפני ההנץ. יוצא שזה 5:20. נו, לקום ב-5 זה לא סוף העולם. עדיין אפשר לומר תיקון חצות ב-5. תמיד אנשים שואלים, בשביל לאכול ביום צום, אפשר לאכול לפני עלות השחר. יתר על כן, תיקון חצות, יש פיוטים ויש מזמורים. העיקר זה המזמורים, זה לא הפיוטים. כמו כל התפילות, אם אדם אומר את המזמורים, מזמור אחד, תיקון רחל, הוא קיים תיקון חצות. אז זה לא סיפור. אפילו 5 דקות זה מספיק, 10 דקות. הוא לא חייב לשבת על הרצפה ולבכות וכולו, אלא מתאבל על החורבן. על גלות השכינה, אבל שוב, בתנאי שזה לא בא על חשבון דברים אחרים. החידה, לעשות את העיקר ולהוסיף את הלא זוכר, את התפל. אבל לא רק לעשות את התפל ולהזניח את העיקר. את העיקר ואת החומרה, לא זוכר את הלשון. תראה, אני לא יודע מזמן הגלות יותר גיבורים היום. לא אכלו, לא שתו, מסכנים. האדם הוא גיבור. אבל ברור, כתוב בכל הפוסקים, ירדה חולשה לעולם. למה? כי אנחנו מפונקים. יושב לו על כיסא, יש לו סוודר,
מכינים כפית. הוא מפונק. פעם לא היו מפונקים. למה? כי לא היה מה לאכול, לא היה איפה לישון, לא היה. אז היו גיבורים. ספר אורות. השלווה הגשמית שתבוא. הלוקסוס עושה אנשים מפונקים. אז מה? מה אתה רוצה? שלא נאכל ולא נשתה? לא. אבל כידוע יש בית ספר, לא להיות מפונק, שנקרא צהל. המפקד, אני חושב, לא לצאת היום למסע, כי אני לא מתחבר. בואי נעלה מתחבר. אתה מתייצב אצלי כל שעה עם 14 מימיות מלאות מים. כן. היום שיש צבא, אז כבר אנחנו, אז כבר מתקן את החולשה של בעל העולם. הצבא מתקן את החולשה. אם זה לכתחילה, זה שאנחנו יותר מפונקים היום, שיש כיסאות, שיותר נוח, וזה לא דבר רע. אז זה שיש צבא, זה גם מתקן את החולשה. אתה אומר, זה טוב שיש צבא. אני שואל אם זה מתקן את החולשה של... ודאי זה מתקן את החולשה. יש פריחה חופשית, אבל באופן פשוט זה מתקן. לא בגלל זה הולכים לצבא. הולכים לצבא כדי פיקוח נפש, אבל זה רווח צדדי, הדבר הזה. אין לנו בעיה שאדם יהנה, אבל שלא יהיה משועבד לתענוגים. הוא חוזר הביתה, אשתו הכינה לו אוכל. תגידי, את לא נורמלית? זה אוכל זה? לא שם פלפל למחרת. תגיד, את רוצה שאני אמות? יש פה פלפל? די, נו. תאכל, אל תבלבל במוח. פעם היה איזה אירוע, היה חפץ חיים. טוב, כיבדו אותו, שמו לו ראשון, אכל, עשה. מנינם, משך את כל הסיר, גמר את כל הסיר. לא הבינו אבל, תלמיד חכם, הוא יודע מה הוא עושה. המשרתת במטבח, במקום לשים שמן, היא שמה נפט. יתומה, יגרשו אותה. אז הוא גמר את הכל. העדיף, שיחשבו שהוא זולל וזולל. אז לא צריך להיות מפונק על האוכל ועל כל הדברים. יש, יש, אין, אין. התורה מדברת, הרבה. ושזה. ותארצכם איתו מלכוש, היא מתארת עולם מאוד מפונק. אבל זה מקלקל. לא! התורה יודעת שנהיה מפונקים ולא נתפנק. זה לא יקלקל. ולסיום סיפור. מעשה באבא שלי, שאמר תמיד לאמא שלי, הוא רוצה לשאול שאלה. ודאי, בהדרגה. לא להיכנע מה שאני אומר. לא להיות משועבד לתענוגים. יש, אין, לא אכפת. אבא שלי אמר תמיד לאמא שלי שהאוכל נפלא, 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 נפלא. הוא באמת היה נפלא. חוץ מהמרק. אמר, המרק נפלא, אבל חסר איזה משהו. שהיה אצל אמא שלי. אז אם היא ניסתה זה, חסר זה משהו. אמא שלי הייתה מאוד מאוד מסודרת, עד הפרט הכי קטן. יום אחד קרה אסון. זה קרה לה כל כמה שנים. המרק נשרף. טוב, הביא את המרק הנשרף. הוא אמר, זה המרק של אמא שלי. היא תמיד שרפה את המרק, אז הוא התרגל לשרוף. וזהו, הבנתם. טוב.